טוב, אני גם ממש ממש מתרגשת כי... קודם כל כי זה מתי, ומתי, השיעור הראשון שפרסמתי היה בעצם מתי, הוא כזה בא לי בנדיבות שלא הכרתי לפני, ואמר, מה אהבתי את השיט שקראת, את יכולה לשלוח לי וזה, וזה היה כל כך מדהים מצדו, הוא לא הכיר אותי בכלל, הוא לא היה שום אינטרס איתי, לא הכיר אותי, הוא פשוט בא והיה נדיב. ואחר כך הוא גם המשיך להיות נדיב כל הזמן, והוא היה כזה רוח גבית בשבילי עם כל הפרויקט הזה של ארס פואטיקה, ותמיד בעדינות, ותמיד ב... לדעת בדיוק מה להגיד, איך, אף פעם לא... אתם יודעים, לנסות להחליט מה, או זה תמיד כזה לתת לי את הגיבוי ולהיות השראה, וסופר מודה לו על זה, ואודה לו על זה כל חיי. אני חושבת שמה שאני ממש אוהבת בספר הזה, וכבר זה נאמר לפניי בווריאציות יותר יפות ממה שאני אגיד, שזה ספר שפשוט יש בו מלא חופש, ואני מתה על זה. כאילו, יש פה חופש בזמן ובמרחב. הכתיבה היא חופשית, היא קופצת מנושא לנושא, ממקום למקום, וזה לא מרגיש לך מוזר, זה אתה הולך איתו. הוא כאילו, זה אומר לך על הבור, ואתה... עושה איתו את הדרך המוזרה הזאת, אז אני אקריא משהו קצר, לא להלאות. זה הדליק אותי כי אני כזה ממש חולמת על היום שאני אוכל לתפוס רכבת לבירות, או פעם ביררתי באיסטה לטיסה לתימן, ויש כאילו, שם זה מדרך איסטה. זה עולה כזה ממש גם זו, 600 דולר, עצירה באיסטנבול. רק הקטע הזה כשאני אגיע לא הכניסו אותי קצת חלקית לעניין. אתה זה רק בתהליכים בשגרירות הפולנית. נצטרך מכונות זמן אחרות בכדי לעצור את הזמן. זה אימייל ראשון ואחרון שאני כותב לך מבגדד, את מאמינה? אני לא מאמין. אימייל ראשון מבגדד. עיר הולדת אימי, סבתי, סבי. והאמת? הייתה לנסיעה די מקורבנת. הייתי תקוע באמן במשך חצי יום, חשבתי אם לספר על חולו ואני חייב. אז תדעי שחזרתי לעשן. מה לעשות, נראה אותך תקוע בנמל תעופה שעות על גבי שעות. אני בטוח שאת מבינה שאנחנו צריכים להיפרד. אבל קודם אני רוצה לספר לך לסלם. הוא הפושע שנתן לי את הסיגריה. תפגשי אותו בטח בתל אביב, נתתי לו את הטלפון שלך. הוא עובר לבית שהוריו הבריטים קנו לו ביפו. כנראה לא במקרה הוא חוזר לשם ואני חוזר לפה. כלומר, אני לא יודע לכמה זמן יישאר כאן, אבל נראה. אני רוצה להמשיך אחר כך למשהד, באיראן, או קודם לחלב, ומשם למשהד, תלוי כמה כסף יישאר לי. סלם הוא חצי בריטי, חצי פלסטיני. אמרתי כבר שהוא מלונדון. מצחיק הוא גם כותב כמוני, רגע לפני פרסום רומן ראשון. הוא פסימי לגבי החזרה שלנו, היהודים הערבים, למגרב. הוא חושב שכדאי לנסות. אולי בצדק הוא טוען שאי אפשר להאמין שבזמן הקרוב נראה את השינוי המיוחד. אני אופטימי יותר, כי כל זר שנזרע בתוך האדמה יכול להוביל אותנו לתרבות אחרת. והכל, כמו שאני תמיד אומר לך, מתחיל בתרבות. ועכשיו אני אעשה את מתי עושה שירה. והכל, כמו שאני אומר לך, מתחיל בתרבות. והכל, כמו שאני אומר לך, מתחיל בתרבות.